מבלבלים בגודל שלנו? מה שאני אעשה? שאני אחתוך את הראש? תחי אחורה. לאן אני אלך? למטבח? לא, אני אלך קדימה ואת אחורה, אז הוא... טוב. רגע, יש לך משהו על ציפי, אבל תקשיבי, יש לך... אבל צילי, מאחורי יש לבן, ומאחורייך יש אדום, ואתם באותו גובה מבחינת הצופה. אה, באמת? איזה מזל שבאת נטע. צילי מתמזגת עם הלבן. אני יושבת על קרית, וזה לא מספיק. את יושבת על שלוש. אבל צילי, תקשיבי, אני אצלם לך ואני אשלח לכם, אתם כאילו, מבחינת הקומפוזיציה, אתם באותו גובה. מצוין, מצוין. יש לנו אומנית, קומפוזיציה, אנחנו דרך אגב מוקלטות כבר, נטע. אה, באמת? אני עוד לא שמתי ליפסטיק. נו, אז מהר מהר שמי ליפסטיק. רגע, ראו אותי גם שמה קצת מייקאפ? לא יודעת. כי זה לא מסתיר את הקמטים, זה לא עושה כלום. אין מה לעשות עם הקמטים. למה, את רוצה להגיד שיש קמטים? שבת מעיין טלי לא מסתיר את הקמטים. היא ממש צ'ירלידר, היא צ'ירלידר, לא תקחי את זה ממנה. צ'ירלידר, תורמת לכל העולם, ואז יושבת ליד מסכנונה. איזה מסכנונה? ואומרת, וואלה, מתאים. שלום. אנחנו הבאים לתוזם. שלום צילי. שלום ציפי. נכון, אנחנו בעברית? בטח בעברית. נכון, אתה בעברית. אנחנו בעברית, ותודה רבה למי שבא, ועוד פעם אני אומרת. אנחנו גודלות עם כל אורך, אורך או אורחת. גדלות. גדלות, אנחנו גדלות. צומחות. צומחות. אחר כך את מתפלה שאני יותר גדולה. נכון, מואשרות. נכון. והיום אנחנו מראיינים את... אנחנו מדברות עם, אנחנו לא מראיינות אף אחד. היום אני ממש כל הזמן נשאלת בלשוני, משוחחות. עם נטע הררי נבון. מפתטות, נכון. סיירת נהדרת. נכון. ואני רוצה להגיד לך משהו, ציפי. שבמשך שנים, ונטע ואני חברות אלף שנים, תמיד כשאני באה לארץ, אחת לכמה זמן אנחנו עושות סיבוב בסטודיו של נטע, עברנו הרבה סטודיואים כבר, מסכמות תקופה, עוברות מהלך, פורצות דרך, מדברות את כל הדבר הזה שאת רואה מאחוריה. ובפעם האחרונה שהייתי בארץ לפני הקורונה, יצא שבאתי לכמה ביקורים קצרים ולא היה לי זמן לבוא לנטע לסטודיו, ובאתי אליהם הביתה והתחבקנו חזק, והיא אמרה לי, הפעם את באה לסטודיו, ולא היה לי זמן. אמרתי לה, אני עוד שבועיים חוזרת, והייתה קורונה, שנה וחצי. אז הרבה אני באה איתך. אז הצעתי לנטע, אמרתי לה, אני נורא מתגעגעת, אולי נבוא עם תזוזמן לסטודיו. אז היא אמרה, בשמחה אני אקנה חצובה. והנה אנחנו, בסטודיו של נטע, היי מותק, מה שלומך? מעולה. כיף לראות אותך. א', אני לא מכירה אותך ממש, את העבודות אני מכירה, את הביוגרפיה אני מכירה, על בעליך אני יודעת הרבה שנים, עלייך אני יודעת, אבל לא, מה שנקרא, היכרות קרובה, ולכן אני עמומה, מאיך המציאות נכנסת לחלק מהעבודות שלך. אני אומרת, והשאלה, מה קרה בקורונה? או בכלל, ואחרי זה נעבור למה קורה עכשיו, עם כל הבלגן הגדול שיש אצלנו. רגע, אתה מומר מזה שאיזה מציאות נכנסת לציורים? א', אפשר, אז אם את יכולה להוביל אותי, כי היא בעניינים קצת, להוביל אותי בשני מסלולים. אחד זה המסלול של לאורך הזמן, איך המציאות השפיעה עליך, באיזה אופן, באיזה תקופות, וגם איפה יוצא לך הצורך דווקא לברוח מהמציאות במובן ההשתקפות הריאליסטית שלה, בעבודות שלך. שאלה ארוכה מדי. אני חושבת שהדבר תפרקי. שהכי נטע לא עושה זה לברוח. מה, את יכולה? מה? אין דבר כזה. אנחנו תמיד מנסים לברוח מדברים שמעצמנו אפילו, ולא תמיד מצליחים לעמוד בזה. אבל כולנו רוצים לברוח תמיד, לא? באיזשהו חלק מעצמנו. נטע תענה לך על זה. רגע. נתחיל שם, האם היה לך רגעים שרציתי לברוח מעצמך? זה אפילו, זה רגע, זה מורכב. זרקתם אותי לבריכה. של המציאות, של איזה מציאות בכלל, על איזה מציאות את מדברת, על המציאות החיצונית, כאילו? על המציאות שלה. היה הקשר, הדרמה שנוצרת
בינינו, המציאות הפנימית שלנו לחיצונית. זה דרמה. זאת שאלה שלא מכירים את השני, זה לבוא ממני בעצם, זה לא פייר. זה שאלות שאני שואלת אותי דרכך. אז מה את שואלת? איך את מסתדרת? תגידי רגע, שנייה, בואי נחתוך את זה לחתיכות. יהיה, תחתיכי. אתמול בלילה הסתכלת, פתחת גוגל, נטה הררי נבון. מה ראית? אני ראיתי מנעד עשיר מאוד של, של התייחס... לא קראתי כך הרבה, אני אפילו לא עושה את זה, אני רק נגעתי, רק נגעתי. קצת לא, אני קצת הייתי עמומה מאיך המציאות משפיעה עליה. למשל, הספקתי להסתכל על הסיפור של בקסי, שאת הוזמנת את הארוחה... בנקסי. בנקסי, שאת הוזמנת את הארוחה ובחרו שם עבודות שלה שהיה... היה, זאת אומרת, הם פרצו מהר הגז שקרה בגוש קטיף. נכון? אני טועה? אבל אני חושבת שציפי קצת גם יותר מכירה, כי היא מכירה את העבודות שלך אצלי. נכון. אז יש לה את המסלול, אבל אני לא חושבת שאף פעם נתנה לזה את הדעת כמו שעכשיו. היא מתחילה כמו בעלי, להגיד לי מה אני חושבת, מה מרגישה. אני רגילה מהילדים שלי, מהבעל שלי, אומרים לי מה אני מרגישה. תחשבי, זה לא נכון. מה קורה למי שנמצא לידך ולמה מגיבים ככה? אני חשבתי הרבה, הרבה חשבתי על העבודה שלה שם, זה אימא שלה? איזה מהן? שאצלך שם בחדר, אני, יש לי המון מחשבות על זה. גם זה שלה, מאחורייך. כן, אני יודעת, אבל את אמרת לי, אבל למשל, יש לי אפילו שאלה בעקבות התמונה. אבל זו שאלה שהרבה יותר מאוחרת תבוא, אני חושבת שאפילו רשמתי אותה, משהו, אני לא יודעת אם אני יכולה לגעת בזה, אבל משהו בחלק הטרגי שהיה עם אמא שלך, עם המחלה, נכון? עם החיים זה החלק הטרגי. בסדר, כן. כשסתכלתי על התמונה, ניסיתי לראות את הסיפור מאחורי הדמות. זה לא נכון שלא שמתי לב לזה, זה שלא דיברתי איתך, כי אנחנו... לא, לא, לא אמרתי שלא שמתי לב, חס וחלילה. לא, השאלות שאני לא, אני מסתכלת על תמונות הרבה פעמים, אני מושג מי צייר אותן. לא מכירה, וגם אין לי מושג מי. אני די כמוך, גם את בוחרת עבודות לפי איך שהן מגיעות אלייך, ולא לפי מנחו בסיפור. כן, אני אומרת לך, אבל בסדר. אז כשם אנחנו היינו, למשל, עוד הפעם, תפרקי, את יכולה לפרק את השאלה שלי בשביל? אני רוצה, אני מתאפקת לא להגיד הרבה דברים, כי זה לא פייר, כי אני יכולה למשוך את שתכן בלשון, ואני רוצה להשאיר לנטה. אבל אני אגיד לך... רק קצה חוט אני אנסה... נסי לקחת קצה חוט מהדבר הזה שאני... את יודעת, מאיך זה נקרא, איך קוראים לזה? לצמה מבוטל. כי כשאת אומרת מציאות, את מתכוונת לריאליזם ולסיפורים שהציורים משתמשים בהם. לפעמים זה חומרי הגלם הם מציאות של מבוימת שאני משתתפת, כלומר המציאות היא לא, אני לא מציירת, כאילו יש לי, זה יחס מורכב למציאות שלי כנטה. אני מציירת, אני יותר, זה כבר קצת השתנה עכשיו, זה יותר ויותר מתרחק מהפופוק, מהמציאות, כאילו אני לא יודעת כל כך, זה מתרחק גם, זה משתמש במציאות קונקרטית. אני משתמשת, אני תמיד, אני גם משתמשת בדימויים מצולמים. אני צריכה משהו אמיתי, משהו, זה עוגן בשבילי כדי לצלול, כדי כמוחות, כדי לרדת למטה, למקום שהוא לא בתוך המציאות הגלויה. אני, וזה משתקף כמעט בכל תהליך, לאורך כל תהליך העבודה שלי, המציאות החיצונית שאת פוגשת אחר כך, או שאולי התכוונת אליה כי היא קטליזטור, היא משהו שאני, הוא שומר עליי, כדי, כי אני יורדת למקום שהוא, לחדר צידי במציאות הקיימת, כאילו למקום שהוא מנהל את המציאות, אבל הוא לא הדימויים, הוא לא הסיפורים, הוא לא המציאות שאת רואה בציור הריאליסטי.
לפחות, לא יודעת, לפחות לא אחד לאחד. תגידי, זה כמו, למשל, אני לא יודעת אם זה דומה, אבל שאני הרבה פעמים מנסה להבין, להגיד בקולנוע, איך אנחנו מקצינים את הפנימיות. זאת אומרת, כדי להיות, כדי שאני אוכל להקצין, כדמות, להקצין, איך אני נכנסת לדמות בפנימיות שלה, אני צריכה להתחיל באמת מהמחלק החיצוני, המציאות. כדי, מה שאת אומרת, לרדת למטה לבאר הזאת, לאיזושהי באר, שהרבה פעמים אני גם לא מבינה אותה, מסובכת, אני לא רוצה לגלות אותה, אני לא רוצה לחשף. אצל היותר, אצלי, כאילו. כן, אבל בסוף מה שרואים בתמונה, זה את הניסיונות, או לחדור לשם, לבאר הזאת, או לטשטש אותה. אבל אני חייבת לומר שאני לא יכולה, אני לא מתאפקת. כל הדרך של נטה, אינון צדיקים, זה העבודה על התעודת זהות שלה. ולקח לנטה הרבה זמן להתחיל את נקודת הזאת, כי נטה מאוד עמוקה ומאוד איטית, ולוקחת את הזמן להבין, ונוגעת בחיים בביסים גדולים בשקט. החלק הראשון נראה לי סבל, קצת. לא, אבל יש איזה משהו... לא סבלת? שנייה. לא סבלת מה שהיא אמרה בחלק הראשון? שהרבה שנים את הרזקת את הפנימיות הזאת, את הנונצדיקים של חיפוש הזהות הפנימית? לא, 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 לא. הנונצדיקים המשיכו... היה לי מאוד קשה. אבל היה לה קשה לבטא, הייתה צריכה לעכל המון זמן ולחשוב בכלל איך... לא, היה לי קשה לחיות. עד לא מזמן היה לי קשה לחיות. וכאילו חייתי... מבחינת מה שרואים בחוץ, ומבחינת, אני חושבת, מה שמקובל לחשוב על חוויות חיים, חייתי חיים מלאים, חייתי באמת במקומות, כאילו, כאילו הייתי במקומות של שמחה, של אושר, של תשוקה, של אהבה, של הצלחה, הייתי בכל המקומות שהם מסביב אושר, אבל הייתי, מה? הרבה קושי. זהו, אבל היה, זה כמו, היה, אבל כל הזמן, אבל זה כמו להיות בכל המקומות כש... כל פעם מההתחלה אני מתחילה, כי היה, הקרקע הייתה מאוד, השורשים היו מאוד קרועים, מנותקים, חתוכים, וכל פעם זה היה להגיע מחדש לאותה, למציאות, לאותו אירוע במציאות, וכאילו שוב מחדש, לזה אני חושבת צילי מתכוונת של, נקודות של בכלל לברוא לעצמי. כי קרו שני דברים במקביל תמיד. זה גם היה הנקודות מפגש עם החיים, עם הקושי, וגם לבנות את תעודת הזהות מבחינת הנראות, מי את, מה את, באיזה צורה, באיזה צבע, באיזה אופן, וזה דברים שהלכו במקביל כל הזמן, ובכל תקופה זה נראה אחרת, זה קיבל גוון אחר, וזה התעסק בקושי אחר. אז היו לזה שני דברים שנראו... כן, אבל היא ברת מזל. תראי, רוב אנשים יש להם את הבאר המסוכסכת, שהם בחיים לא יגיעו אליה, אם את חושבת על זה. יש משהו, איזשהו יתרון וסבל, גם סבל אחר, במישהי כמוך, כפי שאת מתארת את זה, שכל פעם מחפשת את החבל ומתעקשת למצוא אותו. ומוצאת אותו בדיעבד. לא מושלם, אולי זה לא... זה לא נגמר. אני, תקשיבי, זה לגמרי, אני במקום, אני יכולה, זה מושלם. אני במקום, אני כי הגעתי למקום שאני... הגעתי למקום מאוד שלם, הגעתי למקום... כלומר, חתרתי, באמת חתרתי, זה לא לבנות זהות, כי זהות זה, לא יודע, דווקא כשהגעתי ללבנות וכשבניתי, אז שחררתי את הדבר הזה של זהות בכלל.
נכון. זה יותר... נורא מסביר לחיפוש אחרי זהות. זה לא עניין של לחפש את הזהות, זה עניין של להגדיר את מי שאני, והיו לה נקודות בדרך. את יודעת, את מדברת, ויש לי את זה להגדיר אפילו. ההגדרות? להגדיר, זה היה לבנות, זה היה לבנות תשתית, זה היה לבנות ממש כמו מבנה, כדי שאחר כך אפשר, שאפשר יהיה לשחרר אחר כך, ופשוט לחיות, ופשוט להיות בתוך המציאות, ולהיות בתוך המציאות של החיים שלי, להיכנס לסטודיו, לעשות מה שאני רוצה בתוך להשתמש בציור, אבל יש לי, אבל להיכנס ולצאת ולהרגיש, בעיקר להרגיש חיה, כאילו זה... את מדברת, ואני לא יכולה להשתחרר מהמטאפורה של מי הסטודיו במקלט עד הגג. דרך אגב, זה שאנחנו... רגע, את במקלט, את גרה במקלט? לא, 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 סטודיו. הסטודיו הראשון היה במקלט. זה יוצא... היה במקלט של טירנית. ממש מזל שציפי, ציפי לא יודעת כמה מדרגות יש לסטודיו שלך. אני לא יודעת... טוב שעכשיו אני יושבת בניחותה... סליחה שאני מפריעה. אני הייתי צריכה להגיע למפיק בטורונטו, בבניין הכי גבוה. לקחתי לי שרפרף קטן, היה לי קפה, עליתי 3 קומות, ישבתי, שתיתי קפה, קמתי, כי אני פחדתי במעלית. אני לא זוכרת, אז יש פתרון לכל דבר. אבל יש איזה משהו שסימבולי, כי אני זוכרת מה ציירת במקלט, אחר כך עלית קצת למעלה, והרמת את הראש בזהירות, והיום את על הגג, יושבת גבוה, ותראי מה קורה מאחורייך. זה ממש... שיש לה אופציות. זה ממש מסלול מדהים, ואם אני חושבת על כל העבודות שיצאו מכל הדרך הזו, זה בדיוק, בדיוק מקביל למי שאת. ואת יודעת, אני מסתכלת מאחורייך, ואני... אנחנו, אני הייתי איתך בכל התהליך הזה. ואת מכירה את העבודה שמאחורייך? חלק החדש, צילציל, שמספס פה את ה... את הדבר המדהים שקרה לאחרונה. זה יש לי, כי את שלחת לי את זה לחוד. מה זה? התרגשתי. נכון, נורא התרגשתי. ממש לפני שהתחלנו לדבר איתך, ציפי ואני דיברנו על ארנסט המינגווי, כי אתמול בלילה התחילה סדרה תיעודית על ארנסט המינגווי. אחד הדוקומנטריסטים הכי הכי הכי. הכי הכי. ואני מסתכלת על העבודה, ואני יודעת את כל המסלול של העבודה הזאת, ואת כל השלבים שלה, ומהיום הראשון שישבנו בסטודיו ודיברנו את זה, וארנסט המינגווי לא יוצא לי מהראש, נכון. ואני רואה את כל השערה הזאת מאחורייך, זה מקבל פתאום משמעות אחרת של כל הישות שלו, של התיאור נכון. של מלחמת העולם, של העבודה כן. על המצב האנושי, ועל מי שהיה הוא כזאת שערה גדולה וכזאת דרך ייחודית לדבר ולתאר את המצב. כי הוא לא פחד מלגעת בדברים, לא אכפת לו פוליט, לא אכפת לו כלום. הוא מתאר את הדברים בדיוק, הוא הופך אותם, והופך אותם, והופך אותם, כי אני מסתכלת על מה שמאחורייך, ואני עמומה ממה שקורה שם. רגע, אני רוצה רק לסגור את, כאילו לחבר את זה למה שהתחלת, ובאמת קפץ ציפי לתוך, לליבו, ללב ליבה של ה... של לא תם השתעתי ולא ידעתי כל כך איך להתמודד עם זה, כי בשבילי המציאות זה דבר ש... וואו, שתהיה מציאות ושתהיה פרשנות על המציאות ושיהיה להיכנס ולצאת, זה היה משהו, זה הסדר שלקח לי לבנות המון שנים, כי לא היו לי גבולות ברורים בין פנטזיה למציאות ובין הכאב של בעבר כלומר זה סדר ש... אבל רגע ברח לי. לא, לא פשוט למצוא את הפילטרים. ובתוך כל זה, הגדרה של להיות אומנית. ומה שקורה פה, זה באמת, היום אני באמת באמת מברכת על זה, כי באמת יש כלי טיפה יותר, אני הצלחתי לבנות כלי שהוא טיפה יותר גמיש, אבל מה שקורה פה הוא בעצם להיכנס פנימה, וכלומר אני חוקרת את המציאות, כמו שהיא הגופנית, כמו שהיא יורדים למטה, צוללים לתוך הגוף, ומבחינתי אין הבדל, וגם ליקטתי מספיק תפיסות במהלך השנים,
שגורמות לי לא להרגיש מופרעת, וכל המדיטציות שאני עושה, וכל מיני תפיסות פילוסופיות, אבל מבחינתי אין הבדל בין זירת הגוף וזירת העולם, כלומר זו המציאות, אין לנו מציאות אחרת מלבד זו שמשתקפת דרך החושים, דרך התפיסה, אז... אז זה לא מדליק, אבל אני חודרת לנשמה, זה לא... מילה נשמה זה לא מילה גסה. הנשמה היא בתוך הגוף, היא גופנית, הנפש היא בשר ודם, אין לנו... כלומר, זו הזירה שדרכה כל הדבר הזה בעצם משתקף, העולם, התמונות כאילו, שאני משתמשת בדמויות מהעולם. ואת רואה, אני מסתכלת, אני רוצה לברוח. למה? את רואה, מה את משתכלת? בטח שאני רואה, אבל למה את רוצה לברוח? כאלה, אני גם. לזה המציאות שלנו? למה לברוח? מה זאת אומרת זו המציאות שלנו, ציפי? כאילו זו גם המציאות שלנו, זה חלק מהמציאות. זה לא המציאות שלנו, אבל למה לברוח? לאן לברוח? ממה? מכל הדברים שקורים סביבנו. אבל מה מבהיל את זה? עכשיו, אוקיי, אני מדברת על משהו, על כמה כן, לא, יש שם חתיכה אחת, רק את הסתרת לי את היתר, אבל הריבוע, איך אני אגיד לך, לא הריבוע הזה, אבל לא חשוב. יש ריבוע שהוא אלים, יש ריבוע שהוא, שמבחינתי יש בו אלימות, אבל זה לא כנראה. תראי. אלימות היא חלק מהחיים, מתקיימת בכל העבודות שלנו. כן, אבל היא כבר מלאת אותנו. אלימות מכל כך הרבה סוגים, זה לא רק הפיזיות של האלימות. זה השאלות שאנחנו שואלים בעקבות האלימות הפיזית, למה קורה, מה קרה לנשים. נטה, את זוכרת... מעולם לא היינו בתקופה יותר טובה. מבחינתי, אני חושבת שאנחנו בעיצומה של מהפכה מדהימה, נשים. אני לא הייתי, אני באמת... אומרת לבנות ולסטודנטיות שלי, כאילו, זה הזמן הכי טוב שאתם נמצאות בו, אז אלימות... אני מדברת על אלימות, כן, את צודקת במובן הזה, של נשים וכולי, אבל... את אמרת נשים, אבל אלימות... אני אמרתי על אנשים, אנשים. אני עומדת נדהמת. ואולי זה נאיביות, אולי אני מטומטמת, משהו קרה לי בראש, אולי אני לא יודעת אם זה הקורונה, שבאיזשהו מקום אני לא יכולה להסתכל על האלימות הזאת, שמקיפה בכל מקום, אני גם, זה מגיע אליי, ואצלך, משהו יצא משם שמפחיד אותי. לפני המון זמן, כשנטה הייתה רק בתחילת הדרך, אני באתי פעם והסתכלנו על איזה ריבוע אחד, ואמרתי לה, איזה גיי בן הינום. ואז היא אמרה לי, שחררת לי משהו, אני יודעת איך להמשיך. אבל גם הגיי בן הינום של נטה הוא נורא יפה. יש איזה משהו שמלווה את נטה באלימות כל הזמן, ובציורים שלה... זה עדיין יכול להיות אסתטי. מאוד אסתטי. יכול להיות אסתטי, אבל אני חושבת שאלימות היא חלק בלתי נפרד מהחיים שלנו. שיבי, רק בואי נחשוב על מבחינתי, שוב, בגלל ש... השפה, עוד פעם, מבחינתי באתי משפה אלימה. תוכל לתת לך שפה יותר הדספייס? תודה רבה. באמת, אני חושבת שחקרתי את מה זה אלימות מכל הכיוונים. עד שהגעתי היום למקום של החלמה כל כך עמוקה, שאני גם יודעת מה זה לא להיות אלים, מה זה שפה של חיים שהיא לא אלימה. מבחינתי, גם האלימות היא שנאה עצמית, אלימות מבחינתי היא לא פחות קשה, שוב, נכון. אני לא, את מתייחסת שוב למה שאת רואה בחוץ, דווקא זה לא, העיסוק באלימות כל כך כאילו על הקרביים של אלימות, על ה... על החלקים התשוקתיים באלימות, כמו שהיה בהמונה, על יחסי קורבן מקרבן, כאילו, באמת עסקתי בזה, כי הייתי צריכה, הייתי צריכה להיחלץ משפה, ממבנים שהם
שהם אלימים, אבל באמת אלימות, יחסים משפילים, זו אלימות מאוד קשה. לא לקבל את ה... תראה, לא לקבל בנו דברים, זו אלימות קשה. ביקורת עצמית היא אלימות קשה. קונפליקט, להיות בתוך קונפליקט ולא לקבל אותו, להתנגד לקונפליקט אישי, זה מבנה אלים, כאילו, אלה הדברים שבעצם ירדתי לחקור. את עושה את זה, אבל אם את חושבת, אם מסתכלת סביבך, זה בדיוק מה שאני לא רואה, איך שאנשים קופצים מחוץ לעצמם ואומרים, רגע, איפה האלימות אצלי? איך אני מגדיר אלימות? מה אני בעצם רואה? אני לא אחראית על כל האנשים, אני בדרכי למדתי... באמת הייתי, כאילו במקביל, היה לי נורא חשוב גם שהדבר הזה לא יהיה רק ביני לבין עצמי, כאילו, ובאמת בתוך התהליך, גם, גם צילי יודעת, כאילו, זה תמיד היה גם להיות עסוקה בעצמי, אבל גם לצאת החוצה ולנסות... זה מחוץ בציורים. בעבודות שלך... בחיים, במציאות, נגיד בעבודה עם... עם נוער בסיכון, שהייתי כמה שנים שהוביל אותי ללימודי טיפול בכלל, או היום בעבודה בהוראה, מבחינתי, של להיות, ללמד שפה לא אלימה, ללמד, לגדל שם את בסטודנטים משהו, בלי לחתוך כל הזמן, בלי לחתוך ושהם יצטרכו לשקם, כאילו פשוט, אלה הדברים שהמסע הזה, כאילו, נורא חשוב לי, אז לא, אני אומרת את זה כי את אומרת מה קורה שם בחוץ, אז אין לי אחריות על כל העולם, אבל באמת בכל הזירות שאני פוגשת, הדבר הזה, השפה הזו, היא כן מתקיימת, וכן... יש כאן שתי פלטפורמות, כי ברגע שאת יוצרת ואת בתוך הדין ודברים עם עצמך, ועם הבפנים שלך והבחוץ שלך, ומה שאת מעבירה במשך כל השנים בתחומים נוספים, זה מקום אחד, המקום שבו אנחנו נפגשים עם זה, זה כבר סיפור אחר. עכשיו, יש נקודה גבולית שאת עומדת מצד אחד עם העבודה שלך, העבודה שלך זה הגבול ואנחנו עומדים בצד השני. את אמרת, אני כל פעם מתפלה על התגובות, אבל את צריכה להיות מודעת שבעבודה... אבל זה לא היה מוקלט, אז כאילו... כן, זה לא היה מוקלט. אז תתחילי מההתחלה את המחשבה. שכל פעם שאת שומעת, מה קורה כשאת נפגשת עם התגובות לעבודות שלך? האמת היא שאני... זה תהליך שתמיד היה מורכב מתחילת הדרך. פעם היה לי מאוד קשה להכיר בתגובות של האנשים. היום אני ממש... מנסה ללמוד את העמדה הזו, שהיא לא העמדה שלי, כאילו של מה שאתם רואים, כי את אמרת, דיברת על אלימות, ודיברת... פאניקה, זה אותו דבר בשבילי. אוקיי. כי אני בפאניקה, אני מרגישה מאוימת, כמובן, כי אין לי שליטה, אבל תקשיבי רגע. את צריכה, בסך הכל, את לא אחראית למה שאני מקבלת מהעבודות שלך, אני מסכימה עם זה, אבל בסופו של דבר, אני גם אומרת לסטודנטים שלי, שהם כאילו מנפתים את הסביבה, מספרים סיפור, הם לא יודעים מה יהיה בסוף. הם גם לא יודעים במהלך הסיפור הרבה דברים יכולים להשתנות, אבל הם בסך הכל, כל פעם צריכים, הם מנפתים את הסיפור, את הנרטיב, הם מנפתים אותו, הם בעצם מחליטים בכל צומת, נגיד מה הגיבור יבחור לעשות, וזה יכתיב לאן ילך הנרטיב, אבל את צריכה להבין שאת מובילה אותנו באיזושהי דרך, בתוך המבוך שאת נמצאת בו דרך הציורים. כן, אבל הקשר שלי עם הציור הוא הציור בעצם מתאר אזורים מאוד מאוד לא מודעים אצלי. כלומר, הם... תראי, הדספייס. מה? הדספייס. איך אני?
באמצעות הציור, אני בעצם, הציור מתאר תחושות, מבנים, רגעים, נימים בתוך, בתוך חוויות חיים, לפעמים אפילו איזה, כן. לא יודע, דברים מאוד מאוד מוגזמים. מה? כמו השתנקות. פעימות קטנות, כן. דברים מאוד מאוד, כל הדרמה הזו היא באמת היא מסתירה, הרבה פעמים היא באה לתאר דברים מאוד מאוד מודנים, שאני לא יכולה לגעת בהם אחרת מלבד הציור. ולכן פתאום לשמוע את זה בתוך המציאות, זה לא היה לי קל, זה לא תהליך שהיה לי פשוט, שוב, לפגוש את המציאות, את המציאות האמיתית של מה ש... של, של, של מה שאני מציירת. אבל אני לא חושבת שזה עניין של מציאות אמיתית, ואני לא חושבת שזה עניין של הובלת הצופה. כי כשאומן, כשנטה יושבת בסטודיו ומציירת, היא מובילה את עצמה, היא מובילה את הציור, היא לא מובילה אותנו. לא, לא אותנו. והמציאות היא שלה. כשאנחנו נפגשים עם זה, זאת המציאות שלנו. נכון. יש כאן, לכן אני אומרת שכשהציור עומד בנקודת המפגש בין האומן לבין הצופה, זה כבר נרטיב אחר, זה סיפור אחר. זה שאנחנו, לכן אני אף פעם לא מבינה אנשים שנכנסים לתערוכה או למוזיאון, ומיד לוקחים את האוזניות לשמוע מה יש להגיד על מה שהאומן, הם מאבדים את כל העניין של נקודת המפגש, נכון. התמימה והמדהימה שבאמת יש בין אומן גדול לבין הצופה. זה כאילו הם לא סומכים שהאומנות היא קומוניקטיבית. אני לא יודעת שהם לא סומכים. אני חושבת שהכי... הם גדלו לתוך עולם שמחייב הסברים. כן. וזה כן, חבל לומר. כן, לא סומכים על היכולת שלהם לתקשר. לקחו מהם, נטרלו להם את לגמרי, היכולת. לגמרי. נטרלו להם לגמרי. את היכולת לתקשר, או נכון. להקשיב, או להבין, או להיות יכול נכון. לרקום סיפור אחר. נכון. הסיפור שלי לא צריך להיות לא, הסיפור שלך. לא, לגמרי לא. אבל, אני עדיין הייתי באופן אישי, מאוד הייתי רוצה להיות קומוניקטיבית. על איזושהי רמה, אינטואיטיבית, רגשית, לא חייב להיות שאני מבינה את הסיפור, אבל באיזשהו מקום שיווצר חיבור. את מדברת כאומן יוצר? לא, כבן אדם. כבן אדם, אוקיי. ממש כבן אדם. אוקיי. כשאני בא, אני בא למוזיאום, אני אף פעם לא מקשיבה להסברים. אף פעם לא עשיתי את זה. אבל אני כן מרגישה לפעמים כמה שאני נפעמת, או כמה שאני אפילו לא מאוימת, אבל... זה חודר לי וזה נוגע לי בדיוק במקומות של העבודה. את יכולה להגדיר את זה אחרת. אני הגדרתי אלימות, את אמרת פאניקה, זה לא משנה, זה הכל סמנטיקה. אבל תסתכלי כמה כוח, כמה דרמה יש בעבודות האלה. והיום זה הפך להיות לקאוטי. זה לא קאוטי אצלה. זה מעניין שבסוף היום זה לא קאוטי אצלה. אבל זה כל כך קאוטי במציאות שלנו היום, לא, בעבודה שלך זה לא קאוטי בשבילי. כי אמנות היא עושה סדר באזורים קאוטיים, היא מגדירה, זה הטרנספורמציה. נכון. יש פה הנצחה של רגע. ברגע שיש הנצחה של רגע וזה כפו, נכון. אז כל המנוע הקאוטי נעצר. נכון. ויש כאן השחיה מאוד גדולה, יש כאן... גם אפשר לפרק. אפשר לפרק את זה, אפשר להרגיש, אפשר לחוש, נכון. אפשר לחשוב, נכון. אפשר להפוך את זה למשהו הרבה יותר ידידותי אפילו. מאז ש... רגע, אני מציירת על נייר פרמנט, וכל פעם אני מחליפה... נייר, כאילו אני צריכה להתחיל מחדש, כל יום עבודה אני מתחילה מנייר חדש, ומאז שחזרתי, אז התחלתי גם לכתוב תאריכים, כל כך הודיתי לציור שהוא... חזר לה. שהוא נשאר איתי כל הדרך, גם כשרציתי לבעוט בו כל כך הרבה פעמים, שממש, כאילו על הנס הזה, פשוט יום יום, אני מציינת יום יום את ה... את זה שאנחנו ביחד, ממש. יש לי שאלה גדולה, נטה. את חושבת שזה חשוב להסביר את הציור או את תהליך הציור? או... כי
אני חושבת שיש המון אנשים שנורא מאוד רוצים את ההסברים או את התהליכים, ואני לא, אני תוהה תמיד ביני לבין עצמי, אם זה חשוב או לא. איך את מרגישה? את חושבת שחשוב להסביר את ההליך? את חושבת שצריך לשתף בתהליכים, או שפשוט ליצור נקודת מפגש כאילו אנונימית אבל מאוד משמעותית? זה, זאת העבודה, או זאת התוצאה הסופית. תראה, אני... זה אני, מה שאתם עומדים מולו. אני יכולה להגיד לך מה אני אוהבת לשמוע. אני לא יודעת מה... אני אוהבת לשמוע אנשים מדברים בכנות, ולא מפרשים, ולא אם רוצים לספר אז אפשר לספר, אבל לא שום דבר שהוא אני אוהבת לשמוע אומנים שמדברים על מספרים את המחשבות שלהם האמיתיות, כאילו על תהליכי עבודה. כן, אז תהליכי עבודה, אבל לא יודעת, יש פה שיח אחר שהוא בעייתי, והוא יותר סביב אומנות, ושהוא קשור בתיאוריות, וקשור שאני פחות, אני לא אוהבת אותו. אז לא יודעת אם עניתי לך. לא, אגב, את דיברת שאת מופתעת מתגובות. את לפעמים מופתעת מעצמך, שאת מסתכלת על העבודה שלך, ואת אומרת, וואו, אני לא מאמינה שציירתי את זה. וואו. זה לא ארוגנטיות, זה לא שוויץ. אני אומרת משהו פנימי. א', הגעתי גם לגיל שאני בשמחה מוכנה להשוויץ על דברים שראויים, אז זה לא איזה... את יודעת, אני... זה לא מפחיד אותי. אם אני מופתעת, יש רגע בציור, הרי בציור, הרי מתחילים מאיזה פנטזיה, כאילו מתחיל, יש דימוי צילומי, או אם אני עושה בו כל מיני דברים, אבל יש איזושהי פנטזיה של הציור, שהיא לא בתוך המציאות, היא עוד לא קיימת, היא רק בראש, וכמעט תמיד, בתוך התהליך גם יש מפח נפש, כי זה לא מתאים לפנטזיה. אבל יש רגע אחד שפתאום משהו חי, שפתאום זה לא רק בראש, זה באמת, ואת רואה את זה מולך. וזה חי, וזה חי, נגיד, הנגיעה, איזה לפיתה, ובגלל זה קשה לי כאילו לשחק. אחר גם את הריאליזם, כי הדבר הזה שגרוסמן קרא לו הפרפור, כאילו הציפור פרפור בגוף אני מבינה, כאילו הדבר הזה שהוא חי מול העיניים, אני אוהבת אותו, זה רגע שאני... זה כמו לידה, זה כמו שמבשלים הריון, ופתאום את רואה את הפרצוף יוצא החוצה, ויש כאן איזה משהו שיש לך בראש ובלב ובידיים. איזושהי מחשבה שמחייבת שיתוף פעולה של הידיים עם הלב, עם הראש, ופתאום זה עומד מולך וזה מקבל פעימה, והפרפור הזה מקבל חיים חדשים. קורה לפעמים שזה בכלל לא מה שהתכוונת, או שמה שהיה לך בראש היה משהו אחר? לגמרי, לגמרי, ברור, כי בתוך תהליך עבודה גם יש לגמרי. איך מתיידדים עם משהו שיוצא משהו אחר, או שמכסים אותו? בדרך כלל זה האמת, לא? מה? זה משהו מאוד אמיתי שלא צפוי. מהניסיון שלי יוצא משהו שלא ציפיתי לו, אבל אני ממש מסרבת להתנגד לו. אבל יש כאלה שמכסים את זה עם המברשת. ולא נותנים לזה להיות. תראי, זה
אני יכולה להגיד לך שפעם לא הייתי מסוגלת להתמודד עם דברים לא צפויים, כאילו הייתי נורא זקוקה לשליטה, הציבורים גם היו מאוד מאוד סגורים מבחינת ה... אבל באמת היום אני מחכה לרגעים האלה, קרו בשנתיים האחרונות, קרו פה משהו מתוך טעות, שם התגלו לי הכילופים, בעצם השכבות, אני יכולה, וזה לא היה לפני כן, זה היה פעם הראשונה שאפשרתי למשהו כזה לקרות, עכשיו כדי בכלל לאפשר למשהו, זה היה נס מבחינתי, זה היה שנים לרקח פה איזה משהו שהוא מוכן לאבד שליטה לרגע, להיות בתוך אזור שהוא לא ברור לו, בתוך איזה אזור של אי ודאות, זה היום אבל אני נהנית מהמקומות האלה, ממש. כי זה נס ואני מודה... אני מודה לך לגמרי. זה קרה לנו בסרט שלי. לא, זה חלק, כשאמרתי לך שפעם היה קשה לחיות, זה חלק ממבנה שקל לו יותר לחיות, כן. את יודעת שבסרט שאני עשיתי עם צילי, ברגע האחרון, ממש לפני הצילומים, בשכתוב כזה לא גדול אחרון, לקראת הסוף פתאום צצה, יצא משהו מהפה של אחת הגיבורות. ואני מעולם לא תכננתי, אבל היום אני מבינה שזה היה, את יודעת, כאילו האקורד שבו מתומצת כל הסרט. בעצם, השאלה המרכזית שלי הייתה בתוך השורה הזאת. זה נורא, זה באמת נורא מעניין, ואסור להתנגד לזה. אבל אני חושבת שזה כמו בתהליך טבעי של התפתחות רגשית ומודעות, כי את לא שומעת ולא שמה לב לדברים מסוימים, ופתאום נפתח איזה מקום נכון. וזה נוחת, ואת שמה לב אליו. ואז נכון. כשאת שמה לב אליו ואת מוכנה לקבל את זה, זה לוקח אותך למקום חדש. נכון. לפעמים לא שומעים את זה ולא רואים את זה, כי את לא שם. Okay. ואותו דבר גם בקטע של עבודה, את שמה את זה, את רואה, קרה משהו, טעית במשהו, לא טעית במשהו, ופתאום יצאת, okay. אוקיי, רגע, זה בכלל נכון. משהו שאני צריכה לשים, אני יכולה. היכולת הזו לשחק בתוך הסטודיו, okay. זה באמת... זו הסיבה ש... כלומר, זה לא היה... הסיפור שהייתי חייבת לספר, מהאזור, הוא היה שתלטן, הוא היה דיקטטור קטן, לספר את האמת שלי, לספר את ה... את ה... את ה... את ה... לספר את אותה אמת שאי אפשר לספר, זה היה... זה היה דיקטטור, בקיצור, והיכולת... המשחקית פה שהתחילה באמת רק אחרי הלימודי טיפול, ששחררו אותי מהמון המון דברים, ומה זה, שם מתחיל, איך ויניקוט אומר? שם מתחיל החיים, שם מתחילה היצירתיות, היכולת להיכנס, להתנתק מהחיים וגם לשמור איתם על קשר, כאילו להתנתק מהציור וגם להיות איתו בקשר, אבל להיות בזירות אחרות, ואז לחזור לציור. זה... אבל את יודעת שאומרים שבכתיבה הדבר הכי קשה זה מה שנקרא to confront yourself, להתעמת עם עצמך. אומרים שזה מאוד, בכתיבה זה יש אחד שאני מאוד מעריכה אותו, קוראים לו וולדו סולט, כמו מלח, הוא כתב את סרפיקו ואת מידנט קאבוי והשיבה הבאה, קאמינג הום. מה פירוש להתעמת? שמאוד קשה שאת כותבת, את לא מודעת שהמון פעמים את בוחנת המון שאלות מהקשקש של עצמך, מהדברים שאת לא כך רוצה לגעת. זה כמו שאת יורדת בחבל, אני חושבת. לא, אבל מה זה להתאמת? גם מסע קשה, להתאמת, קונפונט, לעמוד מול. לעמוד מול... אני מבינה מה זה, אבל היא שואלת... לא להתאמת, לעמוד מול. לעמוד מול זה להתאמת, כן, זה להתאמת. זה להתאמת. שזה הדבר הכי קשה, למשל, בכתיבה. אצלך הדימוי, אני הולכת להשתמש בו אגב, של הירידה בחבל, אני הולכת להשתמש בזה, אני גונבת את זה ממך, זהו, סופי. זאת אומרת, החיים, זה חלק גם ממה שקרה בשנים האחרונות, שהוא באמת הבדל של חיים שלמים ממה שהיה, זה היכולת לעמוד מול מה שקורה, לעמוד, לא להתנגד, לא לברוח, פשוט לחוות את הדבר,
זה אנשים, הכאוס בחוץ, כאילו, זה מה שמבדיל, אני חושבת, גם אנשים זה מה שמבדיל היום בין קבוצות שבעיניי, וזה האתגר, ולשם אני חושבת, לא יודעת, זה באמת האתגר והשאיפה, להיות מסוגל במציאות, ביום יום, מה שמגיע, פשוט להיות מולו, גם אם הוא קשה. נכון, אבל היום זה קצת נהיה בלתי אפשרי, לפחות לחלק מהאנשים, לי נהיה, קצת... אני לא מדברת על, עוד פעם, אני מדברת על פוליטיקה? לא רק. אני מדברת, תראי, בסך הכל בתקופה של הקורונה, זה מחייב את כולנו. יש כאלה שצולחים את זה יותר טוב, יש כאלה שצולחים את זה פחות טוב, אבל, ואני מרגישה משהו, וזה משהו שאני מרגישה בניו יורק, אני לא יכולה להתייחס לתל אביב, כי אני לא נמצאת באנרגיה, אני לא מרגישה את מה שקורה שם, אבל יש את הצורך הזה לחזור לחיים הרגילים, ושום דבר לא רגיל, ויש איזה... אבל את מתחברת למחשבות שלך. לא, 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 לא. יש איזושהי תחושה של משהו הרבה יותר עמוק, שמצריך יותר זמן, ואנחנו עוד לא יודעים לגמרי לגעת בו. אני חושבת שאנחנו, זה ממש מזכיר כמו ימי ביניים, כאילו גם ימי הביניים הקלאסיים, אבל גם... בין לבין. בין ארבעים. כן, שזה לא, לכן... עוד פעם, יש בזה, אני מנסה להגיד, יש בזה מסר מרגיע באיזשהו... זה יכול לקחת 10-20 שנה ואפילו 50 שנה עד שנראה את ההשלכות, או את המעבר של העולם למקום האחר. לכן, מה, כאילו, אין לנו כלום, אין לנו מה לעשות, אלא להמשיך ולעסוק במלאכת החיים, במלאכת היום-יום, ביכולת... כאילו להיות אנשים טובים, לעשות טוב לסביבה, להיות אנשים טובים לעצמנו. נכון, אני מסכימה איתך לגמרי. כן, אבל אתה... גם בקורונה, אבל באמת, התפיסה הזו והגישה הזו, היא מרוב שהיא, לא יודעת, היא גם... היא הובילה לזה שלימדנו פרונטלית בבצלאל, כי כאילו זה היה נראה לי נורא בסיסי, לא להיבעל כאילו לא לחכות לשום דבר. אוקיי, קטסטרופה, יאללה, בואו נעמוד ככה. ומה, אנחנו פה, אנחנו לא נעלמנו, עוד לא מתנו, יאללה, בואו נפגוש את הסטודנטים, הם מסכנים תקועים בירושלים, בואו. למה לא הרשו? אני קניתי מגפון. לא ירשו, האוניברסיטה לא ירשתה, אני קניתי מגה פעם. לא, שהוא גם, אני אומרת לך, ופה העניין הפוליטי, שיש לנו רשת מחלקה מדהימה, וזה... אבל תשמעי, אני לא רוצה לגרום לך למודעות, אבל אני כל הזמן יושבת, וסליחה לביטוי, מביטה לך בשחור בעיניים, מה שנקרא. זאת אומרת, ממש בוחנת לראות, כי זה קשור לשאלה הבאה שלי. עד כמה אני יכולה להכיר אותך, דרך הבעות הפנים שלך, דרך מה שנקרא, זה דבר מאוד מאוד חזק, כי אני, במעט שהסתכלתי בגוגל, מאוד מעט, כי רציתי לבוא לא עם preconceived ideas, רציתי לבוא כאילו... פתוח. אני הבנתי שאת ציירת מעט מאוד פורטרטים. פורטרטים? מעט? מעט מאוד? ציפי השניים. את ראית את העבודה של זה? אתה להכיר אותי או לא להכיר אותי? לא, אני מדברת על זה שהיא ציירה שני פורטרטים שאני יודעת עליהם, מתנה. ציירה המון פורטרטים. רגע אחד, את שמוליק? לא, זה פורטרטים מוזמנים. פורטרטים מוזמנים, זהו. אז בסדר, סליחה, די, התכוונתי לזה, זה דיבר. פורטרטים מוזמנים, אני מתה על הדבר הזה. כן. אני מזמינה את כל מי שבאמת, אני כל כך נהנית, כי זה משחרר, אני באמת יוצא ממני רק הטוב שבי והיכולת, כי אני משוחררת מהסיפור העצמי. לא, אבל זה לא, אבל חכי רגע, אני מתעניינת לדעת, אם את צריכה נגיד, אותי את לא כל כך, עכשיו עוד לא היית מכירה אותי קצת יותר, אבל שאת לא מכירה מישהו, ואני ישן מזמינה ממך פורטרט על האיש שלי, ואת באה ומתחילה, השאלה,
מה קורה לך בתהליך הזה? את צריכה להכיר את הבן אדם? זה עבודת מחקר משותפת, זה כיף. זה התבוננות? כיף. עבודת המחקר היא התבוננות? אני מדברת על פורטרטים הזמנים. זמן. אני מדברת, כן. זה לא שאת לא מבינה אם אפשר להכיר אותי. ציפי באה אלייך ומבקשת לעשות פורטרט מתנה ליאנקלה. היא שלי. ועכשיו אתם יוצאות למסע משותף עד שהפורטרט יוצא. זאת חגיגה. לא, אנחנו לא נהיה מסע משותף. אני נותנת לה את יאנקלה, תביטי בו, תעשי פורטרט שלו, ואני רוצה לדעת אם היאנקלה שלי יהיה שם. זה יהיה מסע משותף, כי תדבר איתך. אה, תדברי איתי? בוודאי. הרבה פעמים, וואי, קרו דברים מקסימים בדבר הזה, כי הרבה פעמים, נגיד היה לי ציור אחד, שאישה ביקשה לבעלה, ודרכי בעצם מתנה, ודרכי, וציירנו אותו, אותו כילד ועם סבא שלו, וואו. אבל דרכי היא העבירה לו את המסר על ה... בטח. שאי אפשר היה להעביר בתוך המילולי. זה מסע מרתק בפני עצמו, שמאפשר משהו שלא מתאפשר בדרך אחרת, ופותח... המון לכל הכיוונים, זה כיף. את מבינה, כי כשאת מסתכלת במוזיאונים על הפורטרטים שרובם היו מוזמנים, יש לך הרגשה שהמודל, זה שמציירים אותו, ניסה להראות את מה שהוא היה רוצה שיראו. אבל תלוי גם באיזה תקופה, כי זה כמו צילום. בתקופה מוקדמת, כן. כי זה כמו צילום, ישבו או לפורטרט. או בצילום זה יותר מזה, בצילום בוודאי יפה. ישבו לפורטרט ופשוט ציירו, אם נטע עכשיו יושבת, ויפה רובנס לצייר אותה, ולצייר אותה זה כמו רגע, זה סיפור אחר. הבנתי. זה משהו אחר לגמרי. הבנתי. בקיצור, אז זה מרתק, אבל לא כל כך קל להיות צייר רציני. לא קל להיות. אני מנתקת את זה. קודם כל לא קל להיות, וצייר רציני עובר את הדברים שלו, כן, בהחלט. כן. שאלת אותי על אמא שלי את השאלה שרצית לשאול. רגע, חכי. שמה? לא יודעת. לא, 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 אני רציתי לשאול, לא, כן. עד כמה האירוע הזה באמת בא, איך הוא בא לידי ביטוי בעבודות שלך? אמא שלי. כן. אני אומרת את המון את אמא שלי. כן, אני רואה, אני רואה את צילי. כן. תשמעי, זה קשר, זה מדהים, היא נפטרה לפני עתליה בת 22, 23, היא נפטרה לפני 20 שנה. וואו. הקשר שלנו, יש לנו קשר. שלא לדבר על זה שלפעמים בנסיעות ארוכות, אני מדברת איתה, אני מזמינה אותה, לא, אבל, ונהנית מזה. אני, זה לא רק דרך הציור, אני השלמתי את מה שהייתי צריכה להשלים גם במותה, מה שהייתי זקוקה ממנה כאימא, וואו, הייתי צריכה להיפרד ממנה, לקח לי המון המון שנים להיפרד מהם, מהחיבור שהיה לנו, ולקבל אותה בחזרה כאימא, ואת כל הדבר הזה בכלל עשיתי לאהוב אותה, שהיא תאהב אותי, דרך הציור, ציירת אותה המון. היא הספיקה לראות, אני עוד זוכרת אותה בתערוכה בנחלת בנימין, היא עוד הייתה. כן. מה את אומרת? תמיד היא רצה שאני אצייר פרחים. באמת? כן. למה את לא מציירת פרחים יפים? תשמעי, יש לה בת שפתאום היא נכנסה לנבחי הנשמה שלה. היה לה מאוד קשה. זה מאוד קשה, כן? מאוד קשה, כי תשמעי, זה לא צחוק, היא הדעת, דרך הציורים שלך אפשר לראות חלק מהקשיים, וזה נורא קשה. והיא לא הייתה מסוגלת לראות. מה את אומרת? והיא לא הייתה מסוגלת לראות. בוודאי שלא. אבל היא הרזה אותך בצורה מסוימת, ואחר כך את הרזת אותה בצורה מסוימת. כן. זה נהדר שהיה איזשהו... הליכים. איך אומרים? קלוז'ר. איזשהו... זה די סגור, במובן שזה קונטיינד.
זה קיים, ואת מכילה את זה לגמרי, זה מצוין, איזה כיף. מאוד, אפילו יש אהבה מאוד גדולה, במקום שפעם היה באמת נתק מאוד גדול, וחלק היום בתוכי, האימא שלי שבתוכי, וההיסטוריה שלי, והקשר שלי איתה, הוא מלא מלא אהבה. איזה כיף. חוץ מהיכולת לגעת, כן. והציור מאפשר. נכון. כי כשאת מציירת, אני נוגעת בה. את יודעת, אני אמרתי לבנים, כשליון נפטר, ליון זה בעלה של צילי. נטה יודעת. אז מה נטה יודעת? יש פה עוד כמה אנשים. יש כמה, כן. והבנים היו בני 16. וכשחזרנו לניו יורק, אמרתי להם, עכשיו אתם יכולים לאהוב את אבא בתנאים שלכם, מתי שאתם רוצים, איך שאתם רוצים, רק אי אפשר לגעת. והנוחות היא שזה לא היה כפוי, הם יכולו, אמרתי, אתם יכולים בהחלט להזמין אותו כשבא לכם, וכשאתם לא רוצים, אתם לא חייבים להביא אותו. וזה נותן איזשהו שחרור, איזשהו כוח לאהוב אותו בתנאים שלהם. וזה משהו מאוד משמעותי, כשאתה יכול לאהוב מישהו קרוב בתנאים שלך ולא בתנאים שלו. זה מעצים, זה מעצים, כן. נורא נורא חשוב בחוויית החיים. אלף אהבה זה דבר חשוב. בטח. על אחת כמה וכמה להגיע למקום שאתה אוהב, אוהב את ההורים שלך, הרבה פעמים הם לא יכולים, הם לא יכולים לאפשר לך את האהבה, אז אתה צריך... נכון. אחרת מאוד מאוד קשה לחיות. נכון. והרבה פעמים כן, עושים את זה בלעדיהם. נכון. העיקר שעושים את זה. כן. העיקר שמגיעים לאהוב. נכון, נכון. ובתנאים בריאים. איזה יופי של סיום. כן. איזה יופי של סיום. לא, צריך הרבה כוח למה שאת אומרת. נהדר. מתוקה. אנחנו ניפרד. היה נפלא. בעצב רב, אבל אנחנו מקוות להתראות בקרוב. יום ארוך, אנחנו התבלבלנו ונטע משש בבוקר מחכה לנו. באמת? מה חשבת? אנחנו נבוא אלייך ב-11 בלילה? אני נראה לי ב-12. אני ב-12 מחכה רק. את יודעת כמה פעמים היא שמה ליפסטיק היום? התקבלת ב-12 בלילה? מה הבעיה? אתה לנו את הבעיה. אני הייתי ב-12 בצהריים, שכחתי שאתם בניו יורק. הבנתי, אבל זה קורה לנו הרבה. יירה ב-5 דיברנו יירה, הוריד את הליפסטיק ושמה את האות יפה מאוד, יופי מותק שלי היה יופי שביופי אוהבת אותך מאוד נעים מאוד היה להכיר אותך מאוד מאוד מאוד